המאמר שלך. אז כאן, שוב, כמו יובל, אני אפתח בתודה למארגנות, ותודה ששילבתם גם דיון היסטורי בסוגיות שאתן מעלות. מה שאני אדבר עליו בקצרה, זה על ההתפתחות של הכלים שאנחנו מכירים היום למאבק בסחר בנשים, והתחנה ההיסטורית שאני מדברת עליה היא היווצרות של חבר הלאומים, ובעצם התגבשות אמנה למאבק בסחר בנשים, והתקבות של ועדה בינלאומית למעקב. ומה שאני אנסה לעשות בהרצאה הזאת זה גם להסביר את ההיגיון של הוועדה, וגם מעשה מה שאני עושה בספר ובמאמר שהגשתי לכם, לדבר על הקשר הזה לעולם הקולוניאלי. כי אנחנו נמצאים פה באיזושהי תקופת מעבר בין עולם של אימפריות לעולם של, שרוב העולם מורכב ממדינות לאום, ואז חבר הלאומים מנסה לפשר בין העולם של אימפריות לעולם של מחר, והנושא של סחר בנשים נכנס היטב לשאלה הזאת. אז מה חדש בחבר הלאומים, ועדת חבר הלאומים נגד סחר בנשים? החידוש הראשון שחשוב לי להזכיר זה השימוש במונח סחר בנשים וילדים, שמחליף את המונח המשפטי שהיה קיים קודם לכן, המונח האקטיביסטי שהיה קיים קודם לכן, של עבדות לבנה. עבדות לבנה נשען על מונח של ויקטור הוגו, שאמר הנשים בזנות הממוסדת הם כמו עבדים, אבל הם נשים לבנות, ולכן זה עבדות לבנה, ואז זה הופך להיות מושג שאנחנו נקרא לו היום סחר בנשים, כלומר מעבר בכפייה של נשים ממדינה למדינה לצרכי זנות. עכשיו, חבר הלאומים, אמרתי, יש לו יומרה לייצג הרבה יותר מאשר קומץ של אימפריות. מי שהיה חתום על האמנות הקודמות היו קומץ של אימפריות, וחבר הלאומים מנסה ליצור איזושהי שיחה בינלאומית, כדי לומר, בעצם כדי לעצור את הסחר בנשים, אנחנו צריכים ליצור איזשהו שיתוף פעולה בין המדינות המייצאות למדינות המייבאות. לחבר הלאומים יש חזון הרבה יותר גדול. חבר הלאומים מוקם על חורבות אירופה של מלחמת העולם הראשונה, ומנסה לומר, אם אנחנו נשתף פעולה בדברים שהם לא רק מלחמה ושלום, אנחנו ניצור אינטרסים משותפים לכל העולם, וכך נקדם שלום, מתוך שלא לשמם בא לשמם. אז אם מומחים לסחר בסמים, ומומחים לייעור, ומומחים לכל מיני דברים, ישבו ביחד ויראו שיש ביניהם הרבה ממשותף, אז גם בתחומים הגדולים יותר של מלחמה ושלום, יהיה להם, ייבצר ביניהם שיתוף פעולה. ומה ש... החבר הלאומים יוצר, זה בעצם בניגוד לאמנות הקודמות, זה אמנה נגד סחר בנשים של 1921, יוצאת איתה גוף שהתפקיד שלו לפקח על יישום האמנה. אז זה גוף שיושב בז'נבה, נפגש כמה פעמים בשנה, מקבל דוחות מהמדינות שנשאלות עד כמה, מה עשיתם השנה כדי לעצור את הסחר בנשים. אוקיי, ומתוך זה נוצר תהליך של למידה שנמשך בגדול בין 1921 ל-1939, תהליך למידה, אני מתכוונת, שהוועדה מייצרת על סמך הדוחות שהיא מקבלת כל מיני המלצות ודוחות שהמטרה שלהם להמליץ המדינות מה לעשות כדי לבלום את התופעה. מה שנמצא ברקע, ומאוד חשוב לסיפור שלי, זה הזנות הממוסדת. מה זה זנות ממוסדת? הרקע הוא בגדול סיפיליס, שזו מחלה חשוכת מרפא, מחלה שעוברת גם לצאצאים. מדינות מאוד מודאגות מההשפעה של מחלות מין על הדור הבא, מכיוון שזנות היא מאוד מקובלת על ידי גברים בני המעמד הבינוני, שאחרי זה חוזרים הביתה ומדביקים את הנשים שלהם, זה משהו שהופך להיות דאגה לצרפת שאחרי המהפכה, לבריטניה
של שנות ה-50 וה-60 של המאה ה-19, והתוצאה היא בתי זונות ממוסדים, כלומר נשים בזנות צריכות להירשם, לעבור בדיקות רפואיות שבועיות, נשים שעוסקות בזנות מחוץ למערכת נאסרות ונרשמות בכפייה, לצאת מהמערכת הזאת זה קשה, אבל צריך להוכיח שיש לך מקום עבודה, או שהתחתן, או שיש משהו שמחזיק אותך, כן, זה לא, אי אפשר פשוט לבוא לתחנת המשטרה ולהגיד, תמחקו אותי מהרשימה. וזה מעורר, הזנות הממוסדת מעוררת הרבה מאוד ביקורת בבריטניה, בצרפת, בכל המדינות שבהן היא מתקיימת. אנחנו רגילים לדבר על התנועה הפמיניסטית במונחים של המאבק לזכות הצבעה, וזה, אבל הזנות הממוסדת עוד לפני המאבק לזכות ההצבעה הופכת להיות מטרה של ארגוני אנשים. בבריטניה, ג'וזפין בטלר והתנועה שעומדת בראשה מצליחות להביא לביטול של הזנות הממוסדת, צרפת, בצרפת יצטרכו לחכות עד אחרי מלחמת העולם השנייה והשיתוף פעולה של בתי הבושת הממוסדים עם הנאצים כדי להביא לביטול של הזנות הממוסדת. אבל גם בריטניה וגם צרפת מייצאת את הזנות הממוסדת לקולוניות שלהם, כאשר המטרה שם מלבד ההגנה מפני מחלות מין היא לנטר עירוב גזעי, זאת אומרת לוודא שנשים מקומיות, שגברים מקומיים לא שופרים נשים לבנות. זה בגדול, כן, ממש ממש סטריאוטיפי. מה שאני רוצה לעשות עם זה עכשיו, זה לדבר על שתי משלחות בדיקה, שנשלחות על ידי חבר הלאומים, אחת 24-25 והשנייה ב-1932, כדי לברר מה קורה בשטח. עכשיו, המדינות שולחות דוחות שנתיים שבו הן אומרות, גירשנו 17 סורים, אסרנו 7 נשים שהתכוונו להיכנס לעסוק בזנות, וגירשנו אותם. אנחנו מנענו ויזות ל-15 נשים, וכך הצלנו אותם מסחר, וכו' וכו' וכו'. אלה דוחות מאוד מאוד טכניים, והנציגה האמריקאית לוועדת חבר הלאומים נגד סחר בנשים באה ואומרת, שמה גרייס אבוט, באה ואומרת, כדי לדעת מה באמת קורה, אנחנו לא יכולים לסמוך על הדוחות של המדינות השונות, אנחנו חייבים ללכת לבדוק מה קורה בשטח. דוד, הוועדה המטיילת הראשונה היא הרבה יותר מעניינת, כי מה שהם עושים, הם עושים ועדה, עושים בדיקה חשאית. כלומר, הם שולחים 3 חוקרים שעשו קודם כל מחקר דומה בניו יורק, הם התחילו את העבודה שלהם בניו יורק, מלחמת העולם הראשונה, פיתחו מתודה, ואת המתודה הזאת הם מייצאים הלאה, והם מבקרים ב-112 ערים, בעיקר ערי נמל, באמריקות וסביב הים התיכון, במטרה לגלות איך עובד הסחר. ומה שהם עושים, ואני קראתי חלקים גדולים מהדוח של פול קינסי, אחד החוקרים האלה, ופול קינסי כותב היטב, פשוט מעניין לקרוא אותו, הוא מגיע לערים שונות ברחבי העולם ושואל, איך אני מבריח לפה בחורה בת 17? ואת התשובות שלו שהוא מקבל בעיקר מסרסורים, הוא כותב בדוח שלו, לאן אפשר ללכת כדי להשיג דרכונים מזויפים, איפה אתה פוגש את הסרסורים, לאן הנשים נוסעות, איך להודיע לבחורה שלך, באיזה תחנות דואר במרסיי היא צריכה ללכת כדי לקבל את ההודעה ממך, וכולי וכולי וכולי, דברים סופר סופר מפורטים, ובעצם הוא מציג את הסחר כפי שהוא מתנהל בהמון מקומות ברחבי העולם. מה הבעיה בדוח הראשון הזה? יש שתי בעיות מרכזיות שאני רוצה לדבר עליהן. אחד קשור למטרה הכללית של הוועדה, ואחד קשור לשאלה הקולוניאלית.
התשובות שהוא מקבל בעצם אומרים לו דבר כזה. פחות מה שאני מכירה בעיקר את הדוחות שנכתבו על המזרח תיכון בצפון אפריקה. אומרים לו, תשמע, אל תסתבך עם בחורות בנות 17. על פי החוק הבינלאומי, אם אישה מעל גיל 21 מוכנה לנסוע ממקום למקום לצורכי זנות, זה עדיין חוקי, אז אל תסתבך עם בחורות בנות 17. יש מספיק נשים, בעיקר בדרום אירופה, שלא מרוצות מהמצב שלהם בזנות, בעולם הזנות, בצרפת, איטליה וכו'. תציע להם לבוא לצפון אפריקה, פה יש הרבה כסף, פה בגלל המערכת הקולוניאלית, הם יהיו מעל החוק, המשטרה לא תציק להם. ומה שמסיק מזה, מה שאפשר להסיק מקריאה של הדוח, זה שהרבה מאוד ממה שקרוי סחר בנשים, הוא הגירה של נשים שכבר בזנות, למקומות חדשים שבהם הן מאמינות שיהיה להם טוב, או שיהיה להם קצת יותר טוב ממה שבבית. בהקשר הקולוניאלי, מבחינה חוקית, המעמד שלהם יהיה פשוט יותר טוב. זה מסקנה אחת של הדוח. מסקנה שנייה שעולה מקריאת הדוח, זה שאין רשת מאורגנת של סחר בנשים, אלא הרבה הרבה יוזמות ספורדיות של גברים ונשים, סרסורים ובעלות בתי בושת ברחבי העולם. עכשיו, המסקנות שחבר הלאומי מוציא מהדוח הזה, הוא שיש קשר הדוק בין הזנות הממוסדת לבין סחר בנשים, משהו שאין לו עדויות בדוחות עצמם, אבל זו המסקנה שחבר הלאומים זקוק לה, המלצת פעולה, סגירת בתי הזונות הממוסדים. ודבר שני, שיש דבר כזה סחר בנשים, ויש רשת בינלאומית מסועפת שאחראית לה. למרות שקריאת הדוחות עצמם, שלא התפרסמו באותה עת, אלא נחשפו על ידי היסטוריונים בארכיון חבר הלאומים ב-15 השנים האחרונות, מראים עד כמה הדוח עצמו לא תומך במסקנות של חבר הלאומים. אז זה הדוח הראשון. מה שרציתי להגיד עליו בהקשר הקולוניאלי, זה שקינסי לא מתעניין בנשים מקומיות. למה הוא לא מתעניין בנשים מקומיות? קודם כל, הוא מדבר אנגלית, צרפתית, ולמרבה המבוכה גם יידיש. אז אחד הדברים שהוא חושף, זה רשת של סרסורים יהודים. זה בסוגריים אחד. זה שהוא דובר צרפתית מאוד מאוד מעצבן את הצרפתים, כי יש בולטות מיוחדת לסרסורים צרפתים בדוח שלו. אבל נשים, אז סיבה אחת שהן לא מעניינות אותו, זה בגלל שהוא לא דובר את השפות, ולכן נשים סוריות במצרים לא נכנסות לדוח שלו, כי הוא נכנסות ממש בשורה, למרות שרוב עולם הזנות במצרים מורכב מנשים דוברות ערבית, כאילו סוריות ומצריות. עכשיו, מצריות הן לא מעניינות אותו כי הן לא נושא לסחר בינלאומי. אז לכן הן בכלל לא בסמכותו. זה שבריטניה אחראית להקמת בתי זונות ממוסדים במצרים, בצרפת, בסוריה ולבנון, זה לא עניינו, ולכן זה לא עולה בדוח. הדוח השני, ואני רואה שיש לי רק עוד כמה דקות, סבבה. הדוח השני בעצם נקרא הדוח לחקר סחר בנשים במזרח, ועוסק באסיה. הפעם, הדוח הראשון עם השיטות החשאיות שלו עצבן כמה כמובן עצבן ממשלות, ולכן הפעם מגיעה משלחת שדבר ראשון הולכת למשרד הפנים המקומי, הולכת למשטרה, מדברת עם גורמים רשמיים, כדי להשיג את התשובה הרשמית של המדינות. הדוח כמובן פחות מעניין, אינדיקציה אחת לכך היא שהדוח הראשון נחטף מהמדפים והיה צריך להוציא לו מהדורה שנייה, והדוח השני בכלל לא הצליחו למכור את כל העותקים. אז מה שהם מנסים לברר הפעם זה לא האם יש סוחרים ומה המסלולים, אלא מה גורמי ה... pull and push factors, כן, מה גורמים לנשים להגר לזנות ומה הופך למקום מסוים
ליד הגירה, אז השאלות הן שונות, המתודה הן שונה, אבל בשורה התחתונה למה שמעניין אותי, וזו השאלה הקולוניאלית, העניין המרכזי של הדוח הוא בנשים אירופאיות באסיה. יש המון עיסוק למשל בנשים רוסיות בשנחאי, אלה נשים שמגיעות לסין אחרי המהפכה הסובייטית, ועוני דוחק אותם לזנות. הרבה עיסוק בהן, מעט מאוד עיסוק בנשים סיניות בשנחאי. כן, זה גם בגלל שאין להם סמכות, וגם בגלל שקינצי ירד לרחוב, דיבר עם אנשים, הם בכלל לא שם. הם מדברים רק עם הסמכויות, עם הרשויות, ולא מדברים בכלל עם נשים בשטח. אז ההבדל בין המשלחות זה המתודה והגיאוגרפיה, אבל השאלה של נשים מקומיות ושעבודן בבתי זונות ממוסדים על ידי הרשויות הקולוניאליות, אם זה הסין, אם זה הצרפתים, אם זה הבריטים, אם זה ההולנדים, היא לא חלק מהדיון. אז אני מסכמת, אחת המורשות של חבר הלאומים בכל מה שנוגע לסחר בנשים, זה מה שאני אקרא לו בקיצור, חיפוש אחר פתרונות קלים. זאת אומרת, כדי להגן על נשים מפני סחר, מייצרים מגבלות הגירה על נשים שמאגרות לבדן. דבר שני, למרות שחיופי הוחלף המונח, עבדות לבנה בסחר בנשים וילדים, זו ועדה שהיא הרבה יותר מתעניינת בנשים לבנות, מאשר גם בנשים מקומיות וגם למשל בנשים סיניות ביפן או מלזיה, כן? גם בנשים שמאגרות בתוך האזור. מה שקורה בתהליך זה ביטול לזנות הממוסדת בהרבה מקומות. זאת אומרת, זה אג'נדה שמאמצת את הוועדה ואחת מהמלצותיה המרכזיות. אז זהו, תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה, היה ממש מרתק. אני אעביר את שרבית הדיבור לפרופסור רוטמן שיגיב על דברייך. אופה, זהו, עכשיו שומעים אותי? כן, כן, שומעים. תודה רבה באמת לליאת. אני רוצה להתייחס לשלושה נושאים בעצם שעולים מההרצאה של ליאת, ושיש להם איזה שהם מעלים שאלות יותר גלובליות, גם שאלות היסטוריות וגם שאלות תחשביות. שלושת הנושאים הם קודם כל אמנות בינלאומיות, והחלק שלהם מאיפה זה בא ואיך זה מתהווה באמת, וזאת גם כאן איזושהי זווית מדיבלית. הנושא השני זה מה בין הקהירה הפנימית, ליאת דיברה על זה בנושא של זנות בעולם הערבי, מסוריה מצרים, מה בין הגירה הפנימית והגירה הבינלאומית, ואיך דברים בעצם חומקים מתחת לרדאר, או אפילו הרדאר הוא באופן מסוים הוא כזה, הוא מאוד מתוכנת באופן לראות דברים מסוימים ולא לראות דברים אחרים. והדבר השלישי שאולי ליאת לא נגע בו, אבל שעולה דווקא מהדוח של קינסי שליאת דיברה עליו, זה העמידה של השיתוף, החשיבות של השיתוף של הקורבנות, קורבנות הסחר בבני אדם, גם בהבנה מצד אחד וגם גם בצעדים אופרטיביים. ואני אתייחס לשלושת הנושאים האלה באמת מהזווית שלי, מהזווית המדיבלית, כדי לראות איך היא יכולה להתחבר לזה. אז קודם כל, מבחינת האמנות לסחר ולעצירת הסחר, פה אנחנו ראינו באמת איזשהו מגמה קולוניאלית, בינלאומית קולוניאלית. כמובן, אני דווקא רוצה לקחת את זה, הייתה לי שאלה פה על פדיון בצ'אט, אני רוצה דווקא לקחת את זה לדבר שלא הזכרתי בהרצאה, זה באמת האמנות הראשונות להגנה בפני סחר בבני אדם על האזרחים והתושבים של המדינות עצמן, כן? אז למשל, יש לנו שני סוגים של אמנות כאלה בימי הביניים, שביזנטיון חותמת עם הרוסים, ואחר כך גם עם ונציה,
שאמורים להגביל, לא רק אמורים להגביל את הסחר כמובן בתושבים של שתי המדינות משני הצדדים, אלא גם בעצם יוצרים חזית מול חטיפה ושיעבוד של התושבים שלהם, ובעצם המדינות ששותפות לאמנה מתחייבות לפדות את התושבים כל אחת של השנייה, במידה והסוחרים ימצאו אותם בין הקורבנות. אז זאת אומרת שיש מה שמאוד מעניין בהשוואה להרצאה של ליאת, זה בעצם שיש איזה מין, מה משותף כן לשתי התקופות, זאת אומרת שיש איזה מין הגדרה של מי כן ומי לא, מי נכלל ומי לא, מי משלנו ומי לא, זאת אומרת, על מי אנחנו שמים לב, מי נכנס בתוך ההגדרה של קורבן אפילו, כן, ומי לא, כן, ומי נשאר שם, וזה משהו שבאמת, היום אנחנו ככה, אני מקווה שאנחנו כבר מתרחבים מעבר אליו, אבל הוא עדיין מאוד מאוד, אני חושב, תקף אצל חלק ממקבלות ההחלטות. הדבר השני באמת, זה באמת הנטייה, מתוקף היותו חבר לאומים, זאת אומרת, העניין המרכזי בסצנה הבינלאומית והגבלה שלה ופחות התעניינות, בהגירה הפנימית, וזה משהו שלא דיברנו עליו, אבל סחר בבני אדם בתוך פנימי, זאת אומרת, בתוך המדינות המסוימות האלה, שגם בגרפים שהצגתי לכם, בהתחלה עולים מהדוחות של ה-IOM, אבל לא עולים מהדוחות של ה-ILO, זאת אומרת, הפוך, עולים מהדוחות של ה-ILO, אבל לא עולים מהדוחות של ה-IOM, כי זה לא נחשב טראפיקינג, אם זה לא בתוך, זאת אומרת, אם זה בתוך אותה מדינה, זה לא ייפול לתוך בתוך הרובריקה המסוימת הזאת. למה אני מתעכב על זה? אז עוד פעם אני חוזר לעניין הביזנטי. במאה השישית הקיסר יוסטיניאנוס הוציא חוק חדש, חוק אימפריאלי, ששם הוא מסביר על המצב הקיים. מה המצב הקיים? המצב הקיים זה שיותר מדי אנשים והורים נפלו לעוני, ונאלצו או למכור את הבנות שלהם, את הילדים, ובעיקר את הבנות לזנות, או לנטוש אותם. וכשהם נטשו אותם, אז הבנות האלה מסתובבות ברחובות, ככה ממש כותב החוק, וכל מיני אנשים אופורטוניסטים מבטיחים להם רים וגבעות, יקחו אותם לקונסטנטינופוליס, יראו להם זה, יקנו להם בגדים וכו' וכו', והנערות האלה מוצאות את עצמן זונות, מדרדרות לזנות, וכמובן החוק אוסר על זה, ובעצם לא נותן איזושהי אופרציה מעבר לזה שהוא אוסר על זה. כן, עכשיו, קודם כל זה כבר מהלך, כן, די נרחב, וההיסטוריון של החצר של יוסטיניאנוס דווקא מספר לנו מה היה הצד השני של החוק הזה, הוא אומר, אוקיי, אז בעצם, קודם כל אנחנו רואים פה באמת את הזנות הלבנה הפנימית, ההגירה המסוימת הזאת, והיסטוריון החצר, שאנחנו חווים לו את המושג, כן, חצר ביזנטית, על כל התככים של החצר הביזנטי בתקופה הזאת, מספר לנו שמאחורי החוק הזה עמדה הקיסרית תיאודורה, היא בעצמה סורסרה באותה ילדה על ידי הוריה, כן, ויוסטיניאנוס התאהב בה, שינה את החוק כדי להתחתן איתה, לא משנה, והיא זאת שעמדה מאחורי החוק הזה כדי להוריד את הילדות מהרחוב, כן, זאת אומרת, קורבן שהגיע להיות מועצה מאוד, כן, ושינה את החוק, עמד מאחורי זה, ולא סתם, הוא כמובן, לא כמובן, ההיסטוריון מבקר אותה על זה שהיא פתחה, היא כמובן הורידה את הילדות האלה, שאולי רוצות לעסוק בזנות אליבד פרוקופיוס, אבל הכריחה אותם להצטרף למנזרים, כדי ששם הם יהיו מוגנות, ואנחנו יודעים למקורות אחרים, שהיא באמת הסתה מנזרים, כדי שלאנשים האלה יהיה לאן ללכת. אז זה הדבר השלישי שרציתי להדגיש, בנוסף להגירה הפנימית, שפה היא לא כל כך באה לידי ביטוי בדוחות של חבר הלאומים, אבל היא מאוד משמעותית בכל מקום, והדבר הנוסף באמת שאנחנו, גם ברקע, גם של ההרצאה של ליאת וגם בהרצאה שלי, זה העוני. העוני בתור משהו שאנחנו לא מתייחסים אליו מספיק, אני חושב גם בהבנה, אנחנו כמובן מבינים, אבל זה חלק מהאופרציה, חלק מהמהלכים האופרטיביים. זהו. תודה רבה. אני חושבת לשניכם על פאנל מעניין ומעשיר.
אנחנו נצא להפסקה באיחור של כמה דקות, אז אנחנו מתנצלות על שגזלנו מכם כמה דקות מהפסקה, ונחזור לכאן שוב בשעה 12:30. אפשר כמובן עדיין להמשיך לשאול שאלות בצ'אט, ואנחנו נעביר אותן. תודה.